ללימודים! המורה! מה אני צריך לשון? מה אני אי פעם אעשה עם זה? מה אני צריך מתמטיקה? מה אני אי פעם אעשה עם זה? מה אני צריך ללמוד לדבר? רגע, אבל אני לא מספיק! שנייה! ומה אני רוטשילד איך אני אספיק? סולו טובים! איזה שיעור שמן! תגיד, מה אתה עושה אחרי זה? רוצה ללכת לקנות פרוזן יוגורט? יושב לי בכיתה! תראה איזה שיר! אביב, אתה יכול לצאת בשקט? וואלה, מה נראה לך? אתה עושה בגרידיאנו? יואו! איפה קונים פופקורן? חכה שנייה, אני רוצה לקנות פופקורן. מה אתה יודע? לא היה פופקורן! אמרו לי שזה לא אולם קולנוע פה! יואו! איזה קור! סגרו את המזגן! יואו! איזה חום! פתחו את המזגן! תגיד לי מה, אתה בריטני ספירס? מפריע לך? מפריע לך או לא? מה השעה? שתהיה בן אדם. זה אתה כתבת שלך? מעכשיו כל הצד הזה שלי, כל הצד הזה שלך. מעכשיו כל הצד הזה שלי, כל הצד הזה שלך. מעכשיו כל הצד הזה שלי, כל הצד שלך. מה לעשות? המורה! אני רוצה שתעביר אותו מקום, הוא מציק לי! תעביר את הפתק הזו לג'ינג'ית שם. מה פתק? וכמה אתה? המורה לא אוהבת יותר! תחזירי את המטומטם עם הכובע! אוי! שכחתי! זה עיפרון בבית! אור, אתה יכול להביא לי עיפרון בבקשה? זה לא שובר לי אותו הפעם. מה לא? מה פתאום לא שובר לך? קח. נו, מה זה עשוי מקריפטונייט? מפריע לך? מפריע לך? האוויר שלי הוא ברשותי! סיוט נורא! חלמתי שאני יושב ליד מכוער! פסט! תביא להעתיק! לא! תביא להעתיק! מה אכפת לך? מה יצא לך ב5? לא אומר לך! אוי תראה! סופרמן! ציפור! המורה סיימתי! תביא לי דף! לא יכול, כבר עברתי את האמצע. הנה האמצע שלך! גם אני יודע את התשובה, אבל זה לא רק הם. אני? איזה מבאס לחזור ללימודים, נכון אור? לו רק היינו יכולים לחזור לחופש הגדול.